black and yellow. Yeah. You did it. איפה הוא נבעל, איתן? מה, נגמר המנוע? לא, נגמר את זה. חכה, חכה. כמה זמן, ככה? זה הלך לי חזק, ראיתי שאני דואג אותך. חכה, אלון, חכה. צא. צא, צא עכשיו. תפסתי. אוזמה קאפה, קיטבטובסקי. מאוד. בוא. תטוס במהירות. עכשיו תפוך לו את הטיסן שהוא יתרסק לחתיכות כאלה שאפילו אתה יודע, אתה דוהר במהירות ואתה עובר בטעות דרך הגדר. תקשיבו, ברגע שהוא נותן לי את הטיסן אני מזנק אותו לטיזן נבי, הבנתם? ומה? אתה צריך להטיס? הוא צריך להסתדר. אז לא ישבר. טוב, תבדוק, תבדוק טוב. יש הגעים הכל? רק שאתה נותן את זה, הוא זה... ריסקנו לו את הטיסן. כן. הופה! עובד, עובד. זריקה, ראש תקבל זריקה בטוסיק. איזה קפיצה טובה, יוני. מה, זה הרים את האוטו, היית, אפשר להחליף גלגל עכשיו. תראה את זה למטה של המחלבש. תראה, תסתכל כל הזמן עכשיו מתחלבש, כל הזמן. יוני, חזק. צא.
עבר אותו. שילמת? אה, אוהבים אותך. מה זה, שר על הגבול, לא ראיתי אותו כבר. אחלה יוני, כמו תמיד. יוני, 100 שקל, אתה פוגע. לא עכשיו, לא עכשיו. וואו! איזה פגיעה. עד 100 שקל. יאללה. טוב, נו, 100 שקל. עוד פעם? כמה? אוויר. הלו, תסובב, תעשה אופם את זה. תעשה אופם מהר, שתצא מזה. לא לנסוע, חכה. אוקיי. יופי, איתן. טוב, אתה באוויר. יוני, זרוק לו, זרוק לו, זרוק, זרוק. נחת על האוטו, נחת. בוא נראה, אתה יכול להבריא אותו באוטו. נו, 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 נו. היי, קקר, בוא להם, עבדת עוד פעם. מה, תשם זה לזרוק אותו? זרוק אותו, מי צריך אותו בכלל? אה, הוא פה בכלל. זרוק אותו, נמאס לי ממנו, זרוק! זה תשם הזה? זה, זרוק. יש כאן בטריות חדשות. איזה יופי, יוני.